אנחנו ממשיכים עם אחד הסיפורים המרגשים ביותר שנתקלנו בהם בשנים האחרונות. סיפור על כאב גדול וחמלה גדולה, ואולי בעיקר סיפור על כוחה של אמונה ויופייה של היהדות. לפני כחצי שנה שכח נחמן שטיצר, מורה צעיר ממודיעין עילית, את אחד מילדי ההסעה שלו במכונית בשיאו של הקיץ הכבד. חיים בוימל הקטן, בן ה4, נרדם במושב האחורי, וקשה להעלות על הדעת את מה שעבר עליו משך שעות במכונית הלוהטת. כמעט מדי קיץ אנחנו שומעים על הורים או נהגים ששוכחים ילדים במושב האחורי וגורמים למותם. הטרגדיות הללו הן ממש לא נחלתו של הציבור החרדי, אבל הסיפור שלפנינו שונה, מאוד שונה, כיוון שמשפחתו של חיים הקטן, זכרו לברכה, התגייסה להגן דווקא על מי שנושא על פי החשד באחריות למותו. אריק וייס מביא את הסיפור הזה. היה חותך בשר ויורד הסכין לתוך ידו, וכי תעלה על הדעת שינקום היד. זאת אומרת, אני לקחתי בשר וחתכתי אותו, ובלי כוונה נחתכה לי היד. היה סכין חריף, חסר לי חלק מהיד. אז אני אלך עכשיו ואני אנקום מהיד הזאת, בגלל שהיא חתכה לי את היד הזאת. ועם הציטוט הזה אתה הולך לגשת לפרקליטות המדינה ולהגיד להם, אני מבקש שלא תענישו את האיש שהרג את הנכד שלי? אם היית מכיר את הילד, חבל על הזמן. הוא היה מגיע לפה הביתה. זה היה אור. הוא היה עתיד שלנו. וזה נגדע, נחתך לי. הכאב הוא עצום. אבל את מי אני אעניש? את היד השנייה שעשתה את זה? כבר חודשים שהסיפור הזה נלחש מפה לאוזן ברחובות בני ברק, ואפילו כאן, בעיר שבה לסיפורי מצוות יש יכולת מופלאה להתגלגל מקצה לקצה עוד בטרם הסתיימה תפילת שחרית, התעכבו על כל פרט ופרט, כי סיפור כזה באמת לא שומעים כל יום. מתחפש לשמן זית, בבוק שמן זית, בוימל, נו, בוימל זה שמן זית. והוא מתחיל בטרגדיה הנוראה ביותר שניתן להעלות על הדעת. ילד בן 4 נשכח במכונית חונה ומת בחום הכבד. המשטרה חושדת ששכן של המשפחה התנדב. זה היה אחד הימים החמים ביותר שנמדדו באוגוסט האחרון. הטמפרטורה ברכב הסגור טיפסה במהירות עד שהגיעה כמעט ל-60 מעלות. חיים בוימלד היה בסך הכל בן 4 במותו. מדובר בילד חינני מאוד, היה אהוב מאוד, גם בתקופה הקצרה שהוא הספיק ללמוד אצלנו, היה ילד מאוד מאוד אהוב גם על חבריו וגם על רבותיו. רשלנות שזועקת לשמיים ומרתיחה את הדם, מוות מיותר מאין כמוהו. שהיה אחד המלמדים ביקש שאני אעשה לו טובה, שאני אקח אותו הביתה, סתם לוקח הרבה פעמים אותו הביתה. אז אני נכנס את החליפה של הפגז' והוא פתח את האוטו, הוא שואל אותי מה זה? אמרתי לו, מה זאת אומרת מה זה? ואז ישר ראיתי חרב עולמי. איך שראיתי את הילד, אני למדתי מהר, אני כבר ראיתי ראיתי שכבר אני לא יכול לזכר בדמות. שאין מה לעשות, התחלתי לצרוח הצלה זו הייתה הפעם השנייה בסך הכל שנחמן שטיצר, מורה בתלמוד התורה שבו למד הילד, אסף אותו. כמה הורים מהמוסד שילמו לו על הדלק, שטיצר היה מוריד אותם איתו בעבודה. סידור נוח, חצי מצווה. לשופטת הסביר שאת החלונות מאחור כיסה בווילונות שהשמש לא תציק לילדים. הווילונות שהסתירו לו את הילד שנרדם מאחור.
מתי בעצם אתה מקבל הזמנה לשבעה? מהמצב הבית שלי האחרון הזה, אז מאוד ביקשו שאני אגיע, והייתי מסוגל להגיע. אח שלי, נפתלי, מאוד ביקש ממני שאני אגיע, ובלי הרבה ברירות הייתי חייב להגיע. שניגש אליך הסבא, זה לא מה שציפית שיקרה. תפס אותי באמצע השבעה והתחיל לרקוד איתי. לרקוד? לרקוד. באמצע השבעה הוא התחיל לרקוד איתי. פשוט... אני לא ראיתי דברים כאלה, אפילו במגזרים שלנו זה פשוט לא יאומן. כשיצאתי מהשבעה הוא ליווה אותי החוצה, הוא התחיל לנשק אותי והתחיל להגיד לי, נחמן, פעם הבאה אנחנו הולכים לרקוד בחתונה. אחרי 3 ימים נחמן שטיצר וישראל ליכטר הלכו לרקוד יחד בחתונה. פייגי ויל מחנזה? כן, מחנזה. חצי שנה חלפה מאז, שטיצר חזר ללמד וממתין לפתיחת משפטו. אם הסבא שמר על קשר הדוק עם הורי הילד שנשכח ברכב, לא נפגש מאז. השבוע ביקש ממנו הסבא לבוא לפגישה ראשונה עם אבי הילד שנפטר. הוא לא יכול היה לסרב. אתה בלחץ קצת מהפגישה? עוד. הוא גר 2 בניינים לידך? אני בעיקרון כל היום עובד, אני משתדל לנסוע עם מוניות ולא עם אוטובוס כדי שלא לפגוש. זורק את הפח ב-12 בלילה. מאוד מאוד קשה לי. למה לא לעבור משם בעצם, מהשכונה? עד עכשיו אני רוצה לעבור, זה לא... אני עצמי לא יודע למה אני נשאר. הסבא גם מתעקש שאני לא אעבור דירה. אז... בינתיים פה, אני יודע. אהלן אברהם, מה שלומך? וואלה, אני מתגעגע אליך. שתהיה בריא. הנה, תראה. ישראל ליכטר הקים את בית התמחוי הזה לפני יותר מ-30 שנה. אברך צעיר שנשלח על ידי האדמו"ר מיללוב למשימה שנמשכה חיים שלמים. מאיפה מגיע המימון לכל הפרויקט הזה? הכל מתרומות? קבצנו יחד. קיבוץ. 1,200 משפחות ומאכיל מדי יום, חיים שלמים של חסד. מהצד, הטרגדיה שעבר נראית כמו מבחן לא פשוט לכוחה של אמונה, אבל מבחינתו אין כאן בכלל שאלה. אני דיברתי שלשום עם הבת שלי בטלפון. הוא יצא לדבר על הנושא הזה. ומאז המקרה, אני לא ראיתי את הבת שלי בוכה. מאז שהיא ישבה פה 7, לא ראיתי אף פעם את הבת שלי בוכה. פתאום אני שומע באפרכסת שמורידה מזילה דמעות. אני שומע את אני אומר לה, אסור עליה, את בוכה? אומרת לי, כן. אני בחוץ נראית גיבורה. אף אחד לא רואה את זה, אבל אני כל לילה מרטיבה את הכרית שלי. אני לא יכולתי לישון אותו לילה. הוא עשה את זה בכוונה, הוא עשה את זה בשוגג, שהוא צריך לברוח לעיר מקלט. יש לו עונש מהשמיים? לא. לפני כמה חודשים פנה ליכטר לעורך דינו של הנהג שגרם למותו של נכדו וביקש להעיד לטובתו במשפט. עורך דין עופר ברטל לא הבין מאיפה היהודי הזה נחת עליו. אני עורך דין יותר מ-20 שנה, וזאת באמת הפעם הראשונה שאני נתקל בה בתיק של גרימת מוות, שבה המשפחה של הקורבן היא זאת שמחבקת בעצם את החשוד.
את הלקוח שלי. אני מכיר הרבה מאוד מקרים הפוכים, שבהם ממש הייתה מלחמה עם המשפחה של הקורבן. אבל בכל זאת נעברה כאן עבירה, והשאלה היא, האם לעדות הזאת תהיה בכלל השפעה על גזר הדין? החוק היבש מדבר על עבירה של גרימת מוות ברשלנות. גרימת מוות ברשלנות זאת עבירה שהעונש המקסימלי עליה הוא 3 שנות מאסר. אני באמת לא יודע לשפוט לעניין האם זה יפחית מהעונש או לא יפחית מהעונש. אנחנו נעשה את המיטב. לא ברור עד כמה, אם בכלל, ישפיע הסיפור יוצא הדופן על החלטת השופט במתן גזר הדין. ליכטר, בכל מקרה, מצא את הדרך שלו לעשות צדק לזכר הנכד. על פי נתוני ארגון בטרם לבטיחות ילדים, ב4 השנים האחרונות נרשמו 171 מקרים שבהם הושארו ילדים סגורים בכלי רכב. 8 מקרים נגמרו במוות. ישראל ליכטר ונחמן שטיצר הקימו עמותה משותפת שתנסה להילחם במספר הבלתי נתפס הזה. תגיד שלום, מה אתה עומד ככה? נחמן! השמייכל! לוי! השבוע הם נפגשו כדי לעדכן את אביו של חיים זכרו לברכה במיזם המשותף. זה היה מקרה נדיר שבו המצלמה הצליחה ללכוד כמעט במדויק את תחושת המועקה שהכבידה על החדר. החדר שבו למד חיים בוימלד. איתי אנחנו כבר סחבי, חברים, רגיל איתי. עם החתן שלו לא כל כך רגיל. כבר כמה זמן לא נפגשת איתו? אני חושב מאז השבעה, זה גורם לו משהו. תראה כמה רחמים צריך לרחם על הדחום. יש הבדל בין להבין ולקבל שזה מה שקרה בתור אדם מאמין, לבין לקחת את האיש ולקרב אותו אליך בצורה כזאת. בטוח שזה קשה. מקבלים מכה, אבל זה קשה. אבל אני יודע שכל המכה זה לטובתי. אני רוצה שהבן אדם הזה, שנחמן שטיצר, יהיה לו המשך חיים טובים, וזה גם יהיה לעילוי נשמת הילד, שיהיה לו המשך חיים טובים, שלא יעצרו לו את החיים ממאסר, ויש לו אישה וילדים. אבל הצער, הרגש שנשאר, זה בטוח שלי, יש לי רגש של הילד שלי, הבן שלי. בטוח שזה נשאר, זה לא קשור אחד לשני. אני לא מרדים את הרגשות של האהבה. אני לא מרדים את הרגשות של החכמים. אני משאיר אותם במלוא שערם, במלוא תוקפם. וזה רגשות של אהבה לנכד או לבן, זה רגשות לא נורמליים. זר לא יכול להבין את זה. אבל הנכד שלי כבר איננו שאני אוהב אותו ואני ארחם עליו. אבל יש פה יהודי, נחמן, שנקשרנו אליו בגין הסיבה. אני מפנה את כל רגשות האהבה ואת כל הרגשות של הרחמים שעצורים בי לבחור הזה. בשבוע הבא תתחיל לפעול רשמית העמותה שהקימה הקבוצה הזאת בניסיון למנוע את הטרגדיה הבאה. אולי החבורה הנחושה הזאת באמת תצליח במשימה שלקחה על עצמה. אבל גם אם לא, יהודי אחד הם ללא ספק הצילו. חביבי, זה הלב, העיקר זה הלב. נחמן, אמרתי לך כבר שהוא הבן שלי. נחמן יודע כמה שאני אוהב אותו, ואני יודע כמה שהוא אוהב אותי. הוא יודע כמה אנחנו מקושרים אחד לשני. richtig. יהדות ואנשים מיוחדים. תודה מיוחדת לדורון הרמן ולאבישי בן חיים על העזרה בהכנת הכתבה הזאת, גם לאנשי ערוץ הידברות שהיו שותפים מלאים להליך העשייה כולו. זה לא סטנדרטי מה שראיתם כאן היום. בימים האלה נפתח חשבון בנק מיוחד שאמור לסייע למשפחות שנפגעו מטרגדיות דומות וגם לשנות את החוק בעניין. עזרה לעמותה שהוקמה, הפרטים של החשבון הזה מופיעים כעת כאן
על גבי המסך, החשבון על שם עופר ברטל, נאמנות שטיצר, ליכטר, ואתם מוזמנים לעזור.